שלום לך, יתוש חוץ. מאיכן אתה מגיע? ולמה אתה נראה כה מסכן? ברחתי מהשכונה שלי. אני נמצאת הרחק מכאן. לא הייתה לי ברירה. הורגים אותנו שמה. נשארנו רק בודדים, ואני החלטתי לנטוש. ומה קורה אצלכם במונוסון? אני רואה שאתה במצב מצוין. נכון, לנו לא מציקים. אפשר לחיות פה בכבוד. לעקוץ ולמצוץ ללא הפרעה. ולרשויות לא אכפת? ממש קשה להאמין. נדמה לי שנכתבו כמה מכתבים בעניין שלנו. אבל לנו ממילא לא יודעים לקרוא, כך שזה לא מעניין אותנו. אנחנו ממשיכים למצוץ ללא הפרעה. שמע חבר, אולי אני אשאר פה במונוסון? גם אני רוצה לחיות בכבוד, לעקוץ ולמצוץ כאוות נפשי. לא בא בחשבון, רוף לך מפה. זאת שכונה יוקרתית, אנו לא מקבלים כל אחד. נשמע מצחיק, מה? לא את כולם. נשאל את הגברת דוקטור פרידה גוטמן, שבעלה דוד נפטר לאחרונה מקדחת הנילוס. בעלי נפטר בשלישי בנובמבר 2001. זה היה בדיוק יום נשואים שלנו, 34 שנים ביחד. וזה נגרם על ידי קדחת נילוס מערבי. כל השנים האלו אנחנו נורא סובלים מיתושים. על יד הבית שלנו, שאנחנו גרים ברחוב תמר, יש ואדי. ואדי הזה מקושט יפה מאוד, עם פרחים צבעוניים, מטופח. וזה בעצם נראה לנו כל השנים שזה היה מקור ליתושים. ובחודש ספטמבר-אוקטובר, לפני שנה, הייתה פשוט התקפה נוראית של יתושים. בקיץ שנת 2000 אני גם חליתי במחלה הזו, ואני ברוך השם התגברתי, וזה דבר פשוט מזעזע שמרחוב תמר, שתי אנשים ממשפחה אחת חלו במחלה הזו נוראית. וזה מדבר על טיפול באיכות הסביבה במונוסון. כשישבנו שבעה, ביקר אותי ראש המועצה עם אחת ממזכירות שלו. ולשאלה של חברה שלי, איך זה קורה שביישוב כזה כביכול מטופח, שתי אנשים חלו במחלה. ומזכירה ענתה בלי שום בושה, אבל אנחנו כל כך מוגבלים בתקציב. אולי את המילים שלי יגיעו לאוזניים נכונות. אולי אנשים יעשו חשבון נפש. מה הכי חשוב בחיים שלנו? לצערי לא הצלחתי לעזור לבן אדם הכי יקר שלי. נווה מונוסון נושקת לתעלת ביוב פתוח, הזורם מיהוד, עובר מתחת לכביש יהוד בני עטרות, וזורם לאורכו של כביש יהוד בית דגן. הכביש הזה. לפניכם. בתעלה זו זורם הביוב באופן פתוח וגורם ליתושים, לריחות רעים, לשאר מפגעים ומי יודע מה, לאיזה מחלות הוא עלול לגרום. יש פה ביוב שתי דקות מהבית, עוברים את הכביש וכבר אנחנו מגיעים הביתה. זה לא סיפורים, זה לא בא מהדמיון. רבותיי, מצבם של היתושים בנווה מונסון טוב, מצבם של התושבים גרוע. אי אפשר לחיות ביישוב הנפלא שלנו. אתה חייב להיות עם חלונות סגורים, הדלתות סגורות, וגם זה רק עם ספרי בתוך הבית. זה כאשר כל השכנים שלנו, אם זה סביון, אם זה... אופ! אם זה סביון או אם זה רמת אפל, נשים יושבים בחצר, ואין להם בעיה של יתושים. היתושים מוקצים אותי המון. אני כל לילה בעלי ואבא מפריע להם לישון. יום ולילה ויום ולילה אי אפשר לישון. זה הרי דבר שגורם למחלות, גורם למוות, זה כבר בדוק. כבר ביישוב שלנו קרה אסון נוסף, למה מחכים? לעוד אסון אחד? הלוגו של מונוסון שלנו זה מונוסון גן פורח. למי הוא פורח? ליתושים? למחלות? זו תשובה שאני הייתי רוצה לשמוע מאנשים שמנהלים את היישוב שלנו. בעיית היתושים היא בעיה קבועה.
והמיוחד ביתוש שאין לו גבולות. המסקנה היא שללא שיתוף פעולה בין התושבים ובין היישובים, לא בין התושבים אלא בין היישובים, אי אפשר להתגבר על היתוש. ככה שישנה פעולה שיטתית שאנחנו עושים, שבתחילת הקיץ אנחנו מתכנסים, מזכירים מחדש את כל מה שצריך לבצע, וכל אחד מתחייב לבצע, ומתפזרים, ולאחר זאת מתחיל ניטור משותף. את כל יישוב צריך לטפל בחלקה שלו. ישנה בעיית הביוב, שבזמן האחרון הביוב פרץ מיהוד. לדאבוננו הוא נכנס לתעלה שמקבילה לכביש 412, שהוא מקביל לרחוב אגוז במונוסון, ואז הביוב מגיע כמעט אל הבתים שלנו. אני פניתי אל ראש עיריית יהוד בעניין הזה, יצאתי לסיור בשטח עם סגן ראש העיר ועם האחראי על התברואה. בזמן האחרון יהוד גם קיבלה כנס. לא היה עם מי לדבר. צריך להבין שבשטח כזה שיש בו מכת יתושים, אי אפשר לגור בלי רשתות בחלונות ובדלתות. דבר נוסף זה כל האמצעים נגד, הסנודאי שאפשר למרוח חלקים בגוף, חלקים גלויים. עדיף לא לשבת בערב בחוץ, ואם יושבים בחוץ כדאי לשבת עם בגדים ארוכים. ואני מקווה שבכל זאת שיתוף הפעולה בסופו של דבר יביא אותנו לזה שכן נתגבר ולא תהיה פה קדחת נילוס. מי ייקח אחריות ויטפל במפגע הזה של היתושים? הרשות המקומית? עיריית יהוד? מעץ? המשרד לאיכות הסביבה? משרד הפנים? משרד הבריאות? או שמא פשוט נפנה לקופי ענן, אולי הוא מטפל בזה.